היום 21 אוקטובר 2020. בואו תראו מה אני ביורם תפסנו היום. תסתכלו טוב, תסתכלו איזה גדלים, תסתכלו איזה גדלים, תסתכלו איזה גודל. זה מושה 2 קילו, חביבי. זה 2 קילו, זה קילו וחצי, חביבי. ועוד כמה וכמה. יש לנו בס, יש לנו קרפיון, בורי, חביבי, ומושתים. חגיגה, חגיגה היום, חביבי! פלטות, זה פלטות. חג שמח, מועדים לשמחה וששון.